עכשיו זה עובד. עכשיו תגיד את זה. שלום, נמצא פה ברוך כהן וקונסטנטין, מה? זסלבסקי. זסלבסקי. שנינו מכירים בגלל שגרנו בדירה משותפת בירושלים בפרויקט של עמותת רעות, הוסטל לחולים או לבעיות נפשיות. משם אנחנו מכירים, גרנו באותה דירה. עכשיו שנינו מתעסקים בזמן הפנוי שלנו הרבה באינטרנט, והגיע הזמן שננסה ליצור איזשהו אפקט משמעותי יותר לקהילה שלנו, לחברה שלנו ולמדינה שלנו ולעולם שלנו. וקונסטנטין הוא עולה חדש מרוסיה לפני 10 שנים או משהו כזה, ואני ישראלי, נולדתי בארץ, אני גרוש עם 4 ילדות, יש לי גם 4 אחיות. ההורים שלי נפטרו מזמן, לפני איזה 20 שנה, כן, ככה. הסיפור שלי האישי התחיל לפני 20 שנה, כשהושפזתי באשפוז כפוי, ומאז ועד היום כל הזמן אני מאושפז באשפוזים כפויים בכל מיני טענות. בטענה שיש לי בעיית סכיזופרניה דו-קוטבית והיי ודאון. בקיצור, כל מה שאתם רוצים הם חיברו לי למחלה. אני לא מקבל את זה, ומשום כך יש לי אשפוזים כפויים. אין לו שום מחלה, אני כמו רופא, הוא אומר את זה. אני הייתי עומד בתור רופא במכון לב, ואני יודע מה זה בן אדם חולה ומה זה בן אדם בריא. לא, הבעיה לא הגדרה של קונסטנטין או של הרופאים. הבעיה שלי התחילה לפני 20 שנה, פשוט מאוד ויתרתי על $5 מיליון, וזה נראה מוזר לאנשים. מאז אני נראה טיפוס מוזר ותימהוני, כי אני לא הולך בנתיב הרגיל. אני מאוד מעריך את עצמי, ויש לי תואר אקדמי מהאוניברסיטה העברית בכלכלה ויחסים בינלאומיים, וגם עבדתי במשרד הבריאות 8 שנים ככלכלן אחראי על תקציבי השכר והתקנים, הכשרה מקצועית, מומים מולדים, וגם בסוף הדרך הייתי סגן מנהל בתי החולים הפסיכיאטריים כפר שאול ואיתנים כשעשיתי את האיחוד ביניהם. אז אני מכיר את המערכת הזאת טוב מאוד, ואני יודע כמה היא מושחתת, ולא על זה אני רוצה לדבר. זה לא הבעיה הזו שהיא מושחתת או לא, ויש כרגע שביתת רופאים, מוצדקת או לא, בטוח שלא מוצדקת. גרושתי רופאה במקרה גם כן, ואני מכיר את הנושא די מקרוב. גם טופלתי וגם אני טיפלתי במערכת הזו. איפה הסיגרת שלי? בוא דבר אתה קצת. טוב, דבר אתה קצת. שלום, אני קונסטנטין זסלבסקי. וכל החיים אני סובל ולא יכול למצוא את המקום שלי בחיים. ועם בחורות הכל קשה לי אצלי, אני לא יודע למה. חוץ מזה, גם מאשפזים אותי הרבה. לא יודע למה, מה אני עשיתי, במה אני אשם. למה הם חושבים שיש לי
מחלה פסיכיאטרית. לא היה לי אף פעם, עם תרופות, בלי תרופות, לא מחזות, לא קורות, לא שום דבר. והם לא מטפלים, הם רק עושים צורה שהם מטפלים. זהו, אין לי מה להגיד. זריקות וכדורים, כן. זה המתכונת. האמת היא שהכל בראש של הבן אדם, לפי דעתי, ואין שום קשר בין הטיפול הרפואי שאנחנו מקבלים, כביכול, ומה שהתוצרת הסופית. אני רוצה לציין עובדה אחת פשוטה, יש כל כך הרבה רופאים שלא עושים כלום חוץ מלחפש טפסים, למלא אם יש בשביל איזה פציינט שאולי אפשר למלא טפסים ולקבל עליו איזה תגמול, או תגמול כספי. אני לא יודע, אולי גרושתי יכולה להעיד על זה, היא אחראית במכבי על רופאים שמדווחים. אני לא יודע אם היא תסכים או אם היא יודעת, או אני סתם זורק לאוויר, אבל האמת נמצאת פה שהאנשים הדפוקים, אנחנו גרים בשכירות עלובה, בתנאים תת-אנושיים, ונעזרים במוסדות צדקה כביכול, למרות שאנחנו יכולים להיות אפקטיביים לחברה, מאוד אפקטיביים, בטענה שאנחנו מוגבלים או חסרי יכולות. זה שרשום לך בתעודת זהוי שאתה שישייה למשל, אם אתה נבדק על ידי המשטרה, בתעודת זהוי שלך מופיע שאתה שישייה. שישייה זה אומר חולה נפש, זאת אומרת שאתה מוגבל בגלל שהושפזת פעם. אם הושפזת פעם אחת, זהו, אתה שישייה וזהו, אתה כבר לא אחראי למעשיך. ואפשר לעצור אותך, לאשפז אותך, כל דבר מקובל. ואני בטוח שעוד 100 שנים זה יפסק, יפסיק זה. אבל כרגע זה מצב. כי יש הרבה סטיגמות אצל אנשים. עלינו. אנחנו כמו איקסמן בסרט. לא אותו סוג של בן אדם רגיל. אנחנו יותר רגישים, יותר חכמים, אבל אף אחד לא מבין את זה. והם לא רוצים את זה, הם מפחדים ממנו. כי הם מפחדים שאם אנחנו נגיע לשלטון, אנחנו נשנה הכל. ואז הם מאשפזים אותנו בכוח. זה כל הסיפור. עכשיו אני רוצה לסיים קצת בנימה אופטימית קצת, ולעבור לנתיב התועלתני שיש לנו בחיים, ואנחנו חיים לא רק בשביל לסבול או לעבור חוויות שליליות, עברנו גם חוויות חיוביות, ואני עברתי לפחות, ואני עובר עדיין, וגם השיחה הזו איתכם מקנה לי חוויה חיובית, זה ראשוני, ואני מרגיש טוב עם זה, שאני מפיץ הרבה עמדות, ועוד לפני חצי שנה אני התחלתי כבר במחאה החברתית השקטה שלי, דרך פייסבוק ודרך בלוגים בגוגל ובכל מיני אתרים באינטרנט. אני הפצתי תורה אדירה שהצטברה בימים האלה עד לכדי תגובות אמיתיות ברחוב. ההשפעה שלי היא לא נמדדת רק בזה, אלא
יכולת ההשפעה שלי גם בעקבות הרבה לימודים שלמדתי בקבלה וביהדות ובספרות ובפילוסופיה ובכל הידע האנושי שרכשתי לעצמי לאורך השנים, גם באוניברסיטה, גם בבית ספר, מקצועי, אלקטרוניקה, בית ספר מכניקה, פיזיקה ועוד כל מיני מדעים כמו ספרות וכיוצא בזה. אני גם למדתי בבית ספר חילוני, אבל בעממי למדתי בממלכתי דתי, ובילדות הייתי בחדר, ולמדתי במסגרת שמכשירה אותך להתמודד מאוד חזק עם עצמך ועם החיים סביבך ועם המערכת של המין האנושי, איך היא מתנהלת בעולם הזה. עכשיו, אחת התוצאות הן שאני זוכר לאורך כל ההיסטוריה שלי, את כל העבר שלי, גם אם עשיתי דברים רעים או שליליים או חיוביים או טובים, אני זוכר ואני לומד ומתקן ומנסה ללמוד עוד ועוד. מה שכן, יכולת ההשפעה שלי בזה שאני מעביר את הניסיון האישי שלי לפסים רחבים. ואז אני מצאתי את המכשיר הזה של האינטרנט, וכיום את המצלמה הזו שהיא בעצם לא עלתה לי כסף, והשגתי אותה בחינם בעצמי. אם אנחנו נמשיך יהיה אפשר להכניס ליוטיוב, שם עד 10 דקות. לא, רק שנייה, יש עוד 2 דקות. רציתי להגיד שפשוט הכל תוך כדי עבודה של 10 חודשים אישיים שלי אינטנסיביים, גם תוך כדי אשפוזים באמצע, רכשתי לי כלים מאוד חזקים באינטרנט, ויכולת ההשפעה שלי הלכה וגדלה, והיום היא גדולה מאוד יחסית לממדים שלי כאדם מן היישוב. יכולת ההשפעה מוכרת בקבלה, בלימודי הקבלה, כיכולת שאתה מגיע אליה אחרי שאתה גומר עם היכולת שלך לרכוש את הנתונים שלך עבור הכלים שאתה מכין לקבל מהקדוש ברוך הוא. ואני לא תכננתי, אבל יכולת ההשפעה שלי, אני מקווה שתביא אותנו לעולם ורוד יותר, טוב יותר, לי, לילדות שלי, למשפחה שלי, לחברים שלי, לקהילות מסביבי, לחברה, לסביבה, למדינה ולכל העולם. יש לי משפחה וחברים בכל העולם גם, וזהו. אז אני רוצה לסיים בזה שאני אגיד משפט אחד: אהיה אשר אהיה, אין עוד מלבדו, הקדוש ברוך הוא, מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. זהו, תודה, שלום.